לומדים צבעים עם ורדינון. שלום ילדים, זה אני ורדינון. בקשת הצבעים יש כל כך הרבה צבעים. צבעים יפים ומיוחדים. בכל פעם אני אכיר לכם צבע חדש. רוצים לגלות איזה צבע נבחר היום? ירוק, זה מר צבע. כל כך נעים לפגוש אותך מר צבע. ורדינון, קרא לי מר צבע ירוק. בסדר. ירוק, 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 ירוק. ורדינון, רוצה לשחק איתי משחק? משחק? מר צבע, בטח שאני רוצה לשחק משחק. אבל... אבל איזה משחק? אני אשאל אותך שאלה, ואתה תענה לי את התשובה. תקשיב מר צבע, זה נשמע משחק כל כך כיף. בוא נתחיל. ורדינון, אתה מוכן? מוכן ומזומן. מצוין. תחשוב טוב ותאמר לי, מה אתה מכיר בצבע ירוק? רק רגע, רק רגע. תחשוב טוב טוב, ורדינון. בצבע ירוק. רגע, רגע, מר צבע, זה קלי קלות. אני יודע, רק רגע. אני ממתין. אני יודע... ורדיצנון! מישהו קרא לי ורדיצנון? ורדיצנון! מישהו קרא לי ורדיצנון? אוי, זה בטח חבובי. הוא כל הזמן קורא לי ורדיצנון, ואני מסביר לו שקוראים לי ורדינון, אוף, ולא ורדיצנון. מר צבע, חכה רגע, אני כבר חוזר. טוב, אני אמתין. ורדיצנון! ורדיצנון! אוף, חבובי! זה מצחיק! אולי מספיק כבר? אמרתי לך, קוראים לי ורדינון, ולא קוראים לי ורדיצנון. אוף. אבל זה מצחיק. זה בכלל לא מצחיק. טוב, בסוודר, ורדינון. חבובי. מה? תקשיב, כל כך יפה כאן. הכל באותו צבע. ורדינון, זה החדר הירוק. אני רואה. זה ממש יפה. הכל באותו צבע. נכון. רגע, רגע. בצבע... ירוק! נכון מאוד! תקשיב חבובי, אני בדיוק משחק משחק. מה? משחק! עם מר צבע! מר צבע, כבר עדיף שתלך לטייל בטבע. לא, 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 חבובי! זה משחק ממש ממש כיף! תקשיב, אני צריך לנחש כמה שיותר דברים בצבע... איזה צבע חבובי? ירוק! נכון מאוד! ורדינון, תסתכל! יש פה כל כך הרבה דברים בצבע ירוק. נכון. אתה פשוט צריך להסתכל מסביב. כל כך יפה ומיוחד. טוב חבובי, תקשיב, מר צבע מחכה לי. אני חייב לחזור אליו, בסדר? אוף, טוב, בסוודר, ורדיצנון. קוראים לי ורדינון. אוף, חבובי, תפסיק כבר. טוב, בסדר. ורדינון, ורדיצנון. טוב, ורדינון, ורדינון. אוקיי, חזרתי. אז תגיד, ורדינון, מה אתה מכיר בצבע ירוק? בצבע ירוק... עלה! עלה הוא בצבע ירוק, והגינה שלנו היא מלאה בעלים ירוקים. כל הכבוד! רגע, רגע, וגם הדשא. הדשא בגינה הוא בצבע ירוק. אני יודע, גם מלפפון הוא בצבע ירוק. מצוין! מר צבע, אתה יודע מה עוד בצבע ירוק?
הדינוזאור של חבובי. לחבובי יש דינוזאור בצבע ירוק. ועכשיו תורכם ילדים. מה אתם מכירים בצבע ירוק? זה יכול להיות פריט בבית, משחק או סתם משהו שאתם אוהבים. אתם חושבים? נכון מאוד, כל הכבוד. זה באמת בצבע ירוק. בסדר ורדינון, אני חייב ללכת. ביי ביי. ביי ביי מר צבע, מר צבע ירוק. ביי ביי. חברים שלי, היום הכרנו את הצבע הירוק. חברים שלי, גם אתם הייתם אלופים. ובפעם הבאה כשניפגש, אני אכיר לכם צבע חדש. ורדיצנון! מישהו קרא לי ורדיצנון? אוי, זה בטח חבובי. ורדיצנון! אוי, חבובי! אמרתי לך, קוראים לי ורדינון! השם שלי